כל דבר שקשור לכסף, דוד בן עזרא, דודי היקר, זה הכתובת המדויקת בשבילכם. אהלן, קוראים לי יובל מנצורה, מנכ"ל ומייסד Dreams. Dreams זה הרשת החברתית הראשונה בעולם להגשמת חלומות ועזרה הדדית. אני עד היום הייתי רגיל לנהל בעצמי את כל האקסלים, ולכן חשבתי שדוד יהיה לאיזשהו צורך מאוד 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 ממוקד, אבל once ראיתי איך הבן אדם עושה את זה ואיזה רמת סדר וארגון ומקצועיות, הבנתי שאני לא יכול להמשיך לנהל את זה ואני צריך להעביר את השרביט הזאת לבן אדם שהוא מקצוען וזה מה שהוא יודע לעשות. דוד קיבל את המפתחות של הכספים לחברה, הוא ה-CFO, הוא מנהל את כל הכספים של Dreams, אני סומך עליו בעיניים עצומות, הוא עושה את זה בצורה כל כך מקצועית, בתהליך מאוד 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 מדויק ומהיר. הוא הוזיל לנו גם המון עלויות, הוא עזר לנו להשיג תנאים מאוד מאוד טובים בבנק ולהכניס כספים מאוד מאוד גדולים. אני יכול לשחרר לו את כל מה שקשור לניהול הכספים, ומה שנקרא לישון בראש שקט, ואת זה דוד בן עזרא נותן בצורה הכי מושלמת שיש.